שלום לכם. בשלב הזה של ההיכרות שלנו עם מספרי קטלן, אנחנו כבר קצת רגילים אליהם, ולהוכחות שסופרות משהו ומראות שהוא מתאים לנוסחת הנסיגה שלהם. אז הפעם נראה דוגמה יותר מורכבת. שילוש של מצולעים כמורים. זו דוגמה מעניינת מבחינה היסטורית, כי זו הייתה הפעם הראשונה שבה סדרת מספרי קטלן צצה לה, כשהמתמטיקאי השוויצרי ליאונרד אוילר פתר את הבעיה הזו. מה זה מצולע? אנחנו יודעים. זו צורה סגורה שמורכבת מסדרה של קודקודים שמחוברים בצלעות שלא חותכות זו את זו. למשל, משולש, מרובע, מחומש וכדומה. מצולע הוא כמור אם כל קו ישר שמחבר שתי נקודות בו עובר כולו בתוכו. כלומר, משהו עם צורה של פרסה הוא לא כמור. אבל רוב הצורות שאנחנו רגילים אליהן הן כן כמורות. לסיום, אלכסון בתוך מצולע הוא פשוט קו שמחבר שני קודקודים לא סמוכים שלו. אם המצולע כמור, אז כל האלכסונים שלו נמצאים בתוכו, ולכן אפשר לחשוב על כל אלכסון כזה כאילו הוא מחלק את המצולע לשני מצולעים. אם נעביר במרובע אלכסון נקבל שני משולשים, אם נעביר במחומש שני אלכסונים שלא חותכים אחד את השני נקבל 3 משולשים, וכן הלאה. העיקרון ברור. אם יש לנו מצולע עם n ועוד 2 צלעות, אז אפשר לחלק אותו ל-n משולשים על ידי העברת n פחות 1 אלכסונים. לפירוק הזה למשולשים של מצולע קוראים שילוש. אני טוען שמספר הדרכים השונות לעשות את זה הוא בדיוק Cn, מספר קטלן ה-n'i. שימו לב שכאשר n שווה 0, אז הטענה עוסקת במצולע עם שתי צלעות. זה לא באמת מצולע. אין משמעות לספירת מספר השילושים שלו, אבל עדיין משתלם לי להגדיר את C0 להיות 1 ולחשוב על המקרה הזה בתור שילוש ריק. כדי לראות שמספר השילושים של מצולעים באמת מתאים לנוסחת הנסיגה של מספרי קטלן, אנחנו כבר יודעים מה צריך לעשות. לקחת מצולע ולהראות איך שילוש שלו ניתן לתיאור אינדוקטיבי בתור משהו שמורכב משני שילושים קטנים יותר שאיכשהו הגדלים שלהם משלימים זה את זה. אז בואו ניקח מצולע כמור כלשהו עם n ועוד 2 צלעות ולכן גם n ועוד 2 קודקודים ונמספר אותם מ-1 עד n ועוד 2. לדוגמה, אפשר להסתכל על משושה כמור שיש לו 6 קודקודים ולכן במקרה שלו n שווה ל-4. אני אסתכל על הצלע 1-2 ואשאל את עצמי, כמה משולשים בתוך המצולע אפשר לבנות עם הצלע הזו? התשובה היא 4. לכל קודקוד מ-3 עד 6 אפשר לחבר את הקודקודים 1-2 אליו ולקבל משולש. במקרה הכללי, אם יש לנו מצולע עם n ועוד 2 צלעות, יש בדיוק n משולשים שאנחנו יכולים לבנות על הצלע הראשונה. בואו ניקח לדוגמה את המקרה של המשולש שנבנה על הקודקוד 4. אם נסיר את הצלע 1-2 מהמצולע, אבל נשאיר את האלכסונים, נראה שמה שנשאר עכשיו מהמצולע הוא שני מצולעים חדשים עם פחות צלעות. כל שילוש של המצולע המקורי שמשתמש במשולש 1-2-4 ייבנה משילושים של שני המצולעים הללו. למרבה המזל, שני המצולעים הללו הם קטנים יותר מהמצולע המקורי, כך שאפשר להניח באינדוקציה שמספר השילושים שלהם הוא כבר מספר קטלן המתאים. כמה צלעות יש בשני המצולעים הקטנים יותר? במקרה שלנו קל לספור ולראות שיש 4 ו-3. כלומר, מספר הצלעות הכולל בשני המצולעים הללו הוא 7, שגדול ב-1 ממספר הצלעות במצולע המקורי שלנו. זה נכון באופן כללי. בכל אחד מהמקרים שבהם נעביר אלכסונים ונסיר צלע, מספר הצלעות הכולל בשני המצולעים שנקבל יהיה גדול ב-1 ממספר הצלעות במצולע המקורי. זה כי מצד אחד הסרנו צלע, אבל מצד שני הוספנו שתי צלעות חדשות, האלכסונים. במקרה הקצה שבו מתחנו רק אלכסון אחד, שני המצולעים משתמשים בו, ולכן הוא נספר פעמיים. אז עכשיו בואו נעשה חשבון. אני אסמן ב-Tn את מספר השילושים של מצולע בעל n צלעות. אני יודע ש-T2 שווה 1 כי זה המקרה המנוון שהזכרתי של מצולע לא סגור. לכל מצולע אחר
אני עובר על כל החלוקות שלו מהצורה שראינו קודם. אני אסמן ב-K את מספר הצלעות באחד משני המצולעים שמתקבלים בצורה הזו. אז כפי שראינו, K יכול להיות לכל הפחות 2, והסכום שלו עם מספר הצלעות במצולע השני הוא n ועוד 1. ולכן K יכול להיות לכל היותר n פחות 1, שזה המקרה שבו המצולע השני הוא בעל 2 צלעות. לכל K כזה, אנחנו מקבלים שני מצולעים, אחד עם K צלעות והשני עם n ועוד 1 פחות K צלעות, ואנחנו כופלים את מספר השילושים של כל מצולע כזה על פי עקרון הכפל. אם נשווה את זה לנוסחת הנסיגה של מספרי קטלן, נראה שזה דומה מאוד. בואו נראה שזה זהה במובן הבא. T של n שווה ממש ל-C של n פחות 2. אני אוכיח את זה באינדוקציה שלמה. הבסיס הוא עבור n שווה 2, כי אנחנו לא מדברים על מצולעים עם פחות צלעות. במקרה הזה ראינו ש-T2 שווה ל-C0 ששווים שניהם ל-1. נעבור לצעד האינדוקציה. מכיוון שיש לנו אינדוקציה שלמה, אפשר להניח שהשוויון נכון עבור T של כל ערך שקטן מ-n. לכן, אפשר לקחת את נוסחת הנסיגה עבור T, ולהחליף את ה-T'ים שבה ב-C'ים עם אינדקס קטן ב-2. עכשיו נבצע החלפת משתנה עבור אינדקס הסכימה, ואפשר לראות שקיבלנו בדיוק את נוסחת הנסיגה עבור C של n פחות 2, מה שמסיים את ההוכחה. אם כן, ראינו עוד בעיה קומבינטורית שנפתרת על ידי מספרי קטלן. ויש עוד עשרות כאלו, אבל לא נעבור על כולן. מה שארצה להראות בפעם הבאה, ועם זה לסיים, הוא איך מוצאים את הנוסחה המפורשת עבור מספרי קטלן. להתראות.